השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עלייך, עלה עליו עכשיו, לך עלייך, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן, לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליי, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. בנקודה שבה הכל מתחיל, תגיד לי, האם לבך בוכה מאושר או כאב? האם אתה זוכר רגעים אינטימיים בהם אתה פותח את הלב? בנקודה שבה הכל ממשיך יש קושי, תמיד האמנתי שבאמת יהיה רק טוב, ולפעמים כשהופיע רגע אושר, ניסיתי רק לשמור שלא ייעלם בסוף. עומדים על שביל חיים, חוזרים הביתה,
שנינו נעים בין אהבה לבין בריחה. בנסיעות הארוכות הייתי שר לה, האם על מה שבאמת קרה לך? עומדים על שביל חיים בתוך החושך, שים לב הטוב מגיע בדממה דקה, כשהרחוב מתחיל להתעורר בבוקר, הרעש הגדול מכסה את השתיקה. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים, מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים, כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. סגל עזרן מכיתה ו'1 מוועדת ביטחון, ואני רוצה שילדים יבואו שמחים לבית ספר ולא עצומים. לי קוראים נטלי, אני מכיתה ו'1, אני מהפסקה פעילה. אני ולילך יותר מתחברות, כי פעם אנחנו לא התחברנו, רק היינו בשיעור, פעם ועכשיו אנחנו יותר קרובות, ואני כל שנמשיך. אני שלב ביטול מכיתה ו'2, אני הכי נהניתי בפרויקט עונג לשבת, להפעיל את כל הילדים בעולם. אני מאיה צפריר מכיתה ו'2 מוועדת תקשוב. אני הכי נהניתי בפעילות מתוקשבת בפעילות של מי שנכנס אדר, שעשינו הפעלה מתוקשבת לכיתות ב'. אני שקט חלפון מכיתה 2, אני משתתף בוועדת ביטחון, אני גם תורן הסעות בוועדה, וזה מרגיש מן אחריות כזאת שבתרגילים ובהסעה אתה צריך לראות מה כולם עושים. שמי שירלי, אני מחנכת כיתה ד' בבית ספר ממלכתי ב' בצפת. אני מלווה את קבוצת מורים צעירים. אני חושבת שזה תורם גם לכיתות ה' ו', לקבוצה עצמה, שהם מחכים לזה וזה נתן להם סוג של אחריות, וגם לכיתות שהם נכנסים אליהן, הם מחכים לזה הילדים, זה מפרה אותם, זה נותן להם תחושה של ביטחון, שיש להם על מי לסמוך, הם גם ניגשים אליהם בהפסקות, וזהו, יש לנו עוד הרבה עשייה לפנינו. אני לילך, מחנכת כיתה ה', מורה מלווה בפרויקט לתת בוועדת הפסקה פעילה. הפרויקט מאוד תורם לילדים, בקטע החברתי, ברוח ההתנדבותית, ברוח היצירתית של התלמידים. יש להם את המענה לבטא את עצמם באופן שהוא קצת לא שגרתי, מעבר ללמידה הרגילה בכיתה. האינטראקציה בין התלמידים, בין השכבות, כיתה ה' וכיתה ו', עושה להם מאוד מאוד טוב, וניכר כי הם מאוד מאוד נהנים, וגם אני במיוחד. וזה הרגע, הנה בשעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף
וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.